עצמו עם המחשבות שלו. הבנו? תסבירו משהו, נו? תסבירי את. לדוגמה, נגיד בקטע של האם זה טוב לקנות כלי רכב ולמכור או לא. כשאתה אומר, זה בטוח, אם הוא יהיה בודהיסט, מחיאות כתביים, אבל למכור כלי רכב עזוב, זה מעבר. זה יצירת הפרדה. אתה אומר, רגע, אולי להיות בודהיסט זה לא כל כך טוב, אתה מוריד אותו. אולי למכור כלי רכב זה טוב, אתה מעלה אותו. אבל נוצר התבוננות מחדש. אל תסבירי. ברגע שאני חושבת שיש משהו שהוא טוב ומשהו רע, אז אני יוצרת קונפליקט. מלחמה. שעת באמצע. דרך השאלה אתה מטשטש את הגבול בעצם. מי אמר שזה טוב? מי אמר שזה רע? שזה בדיוק הרעיון. תיקח דבר, למה רע לבן אדם? הוא אומר, זה רע וזה טוב. רגע, מי אמר שזה רע? לשאול מי אמר שזה רע, זה בעצם לגרום לזה להיות, נגיד שזה יותר רע, אבל זה בעצם בסוף מגביל לך להשתברות. לשאול מי אמר שזה טוב, זה מביא אותך להשתברות של הרע. בסוף אתה מגיע, זה אחד. שזה נקרא הסכם שלום. אוקיי? יפה. הבנו? עכשיו בואו נדבר, על מה אתם רוצים לדבר? על איזה היבט בזה, תעלו אתם. ארגוני השמאל. בוא נדבר על ארגוני השמאל, בוא נדבר, לא, אבל תראה, אנחנו לא יכולים לדבר על ארגוני השמאל, אנחנו צריכים תמיד את הקונטרסט, כדי שנוכל להסביר מי הם. אני באמת רציתי שנדבר, נגיד, על המערכת כיפת ברזל הזאת. יאללה. בוא נדבר על כיפת ברזל, מה מייצגת מערכת כיפת ברזל? מה היא, קודם כל בודקים, איך יודעים מה הנמשל? איך יודעים מה הנמשל של מערכת כיפת ברזל? על ידי שמבינים יותר טוב את המשל. מה מייצג מערכת כיפת ברזל? מה זה מייצג? זה מייצג הגנה מרקטות, נכון? נכון. זה הגנה מרקטות. זה לא כמו שטחים, זה כאילו רק מגן. נכון, מה זה אומר? זה פלסטר. איפה הכיפת ברזל אצלך בחיי היום? מה זה הכיפת ברזל אצל האדם? חכה רגע. כדי להסביר לי מה זה כיפת ברזל, אתה חייב להסביר לי מה זה הרקטות. אתה לא מסביר לי מה זה הרקטות, אתה צריך להגיד לי משהו מגן מרקטות. תסביר לי מה זה הרקטות. הרקטות. האמת, מה שנקרא מטפטפת לך משום מקום, אי מקום, לא משנה מאיפה, היא מטפטפת לך, ואתה, אוקיי, לא מתייחס אליה, שם פלסטר, ונמשיך ביורים. לא מתייחס אליה, שם פלסטר, נמשיך ביורים. אבל זה לא יעזור לך, בסוף זה עובר מכל הגרום, בסוף היא תגיע אליך, היא פשוט, אתה שם פלסטר, לא עושה. אתה עכשיו הסברת משהו יפה, אבל מנקודת המבט של החמאס. למה? כי מה אמרת, שים לב, אתה אמרת שהרקטות מייצגות את האמת, והכיפת ברזל היא המחסום של האמת. ואתה אמרת שבסוף האמת תנצח, הרקטות תנצחו. אז זה נכון מההסתכלות של החמאס. סתם של... לא, אבל שתבין, אבל תתבונן מה אמרת. אני לא אומר שאתה לא צודק. אני לא אומר, לא מכניס לרובריקה חמאס, טוב, לא. לא, זה כן תכניס. כדי שתראה את זה מכל ההיבטים. אוקיי. אתה עכשיו אמרת, מנקודת המבט של החמאס, הוא עכשיו החמאס, תיגעו מנה, תראה, אנחנו רוצים לנצח אותם, אנחנו הורים עליהם רקטות, אז מה הם עושים? עושים כיפת ברזל, מה יכול לעשות? 100 טילים, אז נעשה בבת אחת 130, ה-30 בטוח נפל. אם בבת אחת, אם בסוללה יש 100, ואנחנו נעשה 200 במכה, אז בטוח נפל 100 לראש שלהם. מה יעשו? לא רק זה... זה חכמי חלם, הוא כן, עד... לא רק זה... 100 טילים, אני יכול ללכם. לא רק זה... שנייה. לגבי הטילים עצמם, הטילים עצמם עולים ביוקר. אתה תחכה מעוד משהו. כי לכל משהו יש משמעות. קודם כל מההיבט. הם אומרים, אנחנו מטפטפים עליו אמת, אנחנו רוצים לשנות אותו, אנחנו אומרים לו את האמת ופנים שהוא כובש. נכון. והוא אומר, עזוב, אני לא כובש, אני אשים לי כיפת ברזל. לא, אתה לא תגיד לי שאני כובש, אני פה, אבל אתה לא תגיד לי שאני כובש. הוא בסדר, נראה עליו מספיק, הוא יזכר שהוא כובש. אוקיי? זה מה שאתה אמרת בנקודת המבט הזאת. לא רק זה, הטילים עצמם, מאוד יקרים. יש תעלות, תעלות הספיגה, נכון. כן, אז שלם הרבה לגלל הקטע הזה. על כל 200 דולר שאני שם, הוא שם 50 אלף דולר. נכון, נרושש אותו. עכשיו שנייה. אבל בוא נסתכל על זה, ראיתם, הבנתם איך מה שהוא אמר, זה היה דווקא מנקודה הבאה, כי הוא אמר, הוא ייחס את הטוב לרקטות, ואת הרע לכיפת ברזל הזאת. אני רוצה להוסיף על משהו, המשאבים של האמת, שזה בעצם נניח החמאס במקרה הזה, משאבים בעצם סופים, יש להם הרבה מדינות, עם הרבה עושר, זה אין להם בעיה, הם נוסיף הרבה כסף. כן. ומדינת ישראל מוגבל. מה האנלוגיה היפה בזה? שהאמת, אתה לא יכול לחסל אותה, כי תקפוץ לך בכל חור. נכון.
אם אנחנו נסתכל על זה מנקודת המבט הזאת, האמת, אתה מה אתה עושה? תנצח את האמת פה? אין בעיה, אני תזכיר לך מחר, יש לי יושב את כל החיים שבו. כל מה שאתה עושה זה יתקל בך, ולמה? כי כל דבר בעולם מזכיר לך את הרע. כי כל דבר הוא חוויית צמצום. כשאתה הולך ואומר לך דלת, אתה סובל בתכלס, כי אתה בצמצום. איך זה לא תעשה? מה שלא תעשה, אתה תמיד בחוויית צמצום. תלך לחשיבה חיובית, אז אתה בצמצום שאתה לא יכול לעשות חשיבה שלילית. כל דבר זה צמצום. גם אגב החומה עצמה ששמו סביב המדינה, זה גם עוד פלסטר, ועוד פלסטר, עוד אני... נכון, אבל אתה מסתכל על זה מנקודה הבאה של החמאס. בוא נסתכל על זה גם הפוך. לא הבנתי למה בהגדרה שלו, אתה מתייחס את זה כטוב לחמאס. הוא מדבר מתוך פחד, אני מרגישה, לא מתוך תאום. מה הוא אמר? שנייה. הוא אמר שיש להם משאבים בלתי מוגבלים. מי מדבר מתוך פחד? נכון לך. לא, כאילו לא הבנתי, זה ממש לא... זה ממש תמיד גם נכון. גם. תתחכז. עכשיו בוא נתקדם. מה הוא אמר? שנייה, חכה. מה הוא אמר? הוא אמר שהטילים הם האמת. והכיפת ברזל הזאת היא חוסמת את האמת מלהגיע. עכשיו זה נכון, מסתכלו במבט של החמאס. בסדר, אבל... ומה הוא אמר? זה מושגי צמצום. כי הוא מהצד שלו כשהוא אמר את זה, הוא התכוון להגיד ובסוף האמת תנצח. הוא אמר, זה מה שהוא אמר. הוא אמר, אבל בסוף לאמת יש הרבה משאבים שלא תוכל להתמודד מולה. אין סוף משאבים. זה מה שהוא אמר. כשהוא אמר את זה, מבחינתו הוא אמר, הלוואי שכבר ייכנסו כל הטילים לפה. זה מה שהוא אומר בעצם, הוא אומר, הלוואי שכבר האמת ייכנס לפה ושהפלסטרים יפלו. זה מה שהוא התכוון, שזה נכון, נקודה למה של החמאס. לא הבנת? זה משהו פנימי, זה לא מה ש... חכי, אנחנו עוד לא בצד הזה. לא, אנחנו לא רוצים שישב פה יהיה פה טיל. שנייה. למה זה לא העניין? עכשיו נסביר אחר כך למה זה כן העניין. לא, זה לא משהו, זה לא העניין. אתה תתרכז. אוקיי. נסביר למה זה כן העניין. טוב. רגע, שנייה, הבנת למה? ברגע שהוא מייצג, הוא לא אמר האמת מתגוננת מהרע, הוא אמר הרע מתגונן מהאמת. זאת אומרת שהוא הגדיר את המתגונן כרע. ואת האמת, אם אנחנו לפחות בשיחה פה אומרים שהאמת זה טוב ושקר זה רע, והוא אומר שהאמת מנסה להיכנס ואתה חוסם אותה, זאת אומרת שזה מנקודת המבט של החמאס. אני לא שמעתי איך הוא אומר שהפעילים של החמאס האמת. בהתחלה. אתה אמר. מי אמר שהוא אמר? אתה אומר עכשיו? אף אחד לא אומר, עכשיו אנחנו אומרים, יש לו גם וידאו, סתם, זה לא משנה, זה גם מה שהוא אמר. אוקיי, עכשיו... עכשיו בוא נסתכל על זה הפוך. זה משנה. כן, עכשיו בוא נסתכל על זה הפוך, נכון? כי יש כל האינטרסים נכונים, עכשיו נסתכל על זה הפוך. בוא נסתכל על זה הפוך, מי זה הכיפת ברזל הזאת ומי זה הרקטות, אבל הפוך. זה כאילו ההפך. יפה, מי זה? שאני כאילו הדיבור השלילי שלי, שהחיים הם חרה, וזה. כל הבעיות שלי זה החמאס, ואני כאילו, והכיפה האדומה זה כאילו כל הפעולות שלי שאני מנסה לעשות בשביל להיפטר מה... נכון שזה הדימוי הבסיסי. זאת אומרת, הקסאמי מי הם? המחשבות, הלחצים, ומי זה הכיפת ברזל הזאת? מה זה? אני אעשה כל מיני פעולות בשביל לחסום את ה... נכון. אבל יפה, עכשיו בוא נשאל שאלה. לכאורה, עכשיו, אנחנו בעיקרון גם יכולים, תאמינו לי, זה משהו שהוא בלתי נגמר. אפשר בעיקרון לקחת את המערכת כיפת ברזל, אני אומר לכם, ולקחת את האורות הפעלה שלה, ולהראות לכם מה המשמעות של כל הוראת הפעלה. אחר כך אפשר לקחת את המבנה של הכיפת ברזל הזאת, ולהראות איך המבנה שלה, מה הוא מייצג, כל זה. מה, יש כל דבר, יש לו משמעות. כל פרט, ולמה עשו את הכיפת ברזל ככה, ולמה היא ככה, ומה משמעות שלה, יש כל פרט. בואי נקח גם כל ברמה הכללית. מה אתם אומרים על הכיפת ברזל? ברמה ה... הבנו את המשל למשל? יפה. מחשבות רעות ויש לך כיפת ברזל מולו. עכשיו... אני רואה משהו אחר. מה אתה רואה? אני רואה כאילו יש כוח אקטיבי, כוח פסיבי. כאילו הכוח האקטיבי שהוא יורה פצצה על מנת לכבוש. הכוח השני שהוא... הוא פסיבי בעצם, רק... הוא אקטיבי בהגנה. ועכשיו... הוא אקטיבי בהגנה. כן, אבל אני רואה את זה כאילו כמו מוחין של האדם, שיש איזו מלחמה של שתי כוחות, כמו הצעקה הזאת במוחין, וכאילו, מה הפתרון של זה? הוא יורה, הוא עוצר, אף אחד גם לא כובש כלום. הפתרון? נשאר... הפתרון? זה או שאחד משמיד את השני, או שעושים שלום.
אין טריק אחר. איך עושים שלום? כי אני בעצמי עדיין לא יודע לעשות שלום במוחים. אז אם תגלה איך עושים שלום בין הפלסטינים הישראלים, תגלה איך אתה עושה שלום בינך לבין עצמך. ואם אתה לא יודע... זה איך אני רואה את זה נוגע אליי. אני יכול לעשות שלום בין כולם. למה? כי אני יכול להוביל את שתיהם לאותו רצון. הוא רוצה לכבוש אותך בשביל אללה, הוא רוצה לכבוש אותך בשביל אלוהים, הוא אומר התנך והוא אומר הקוראן. אני אגיד להם שניכם מטומטמים, מה זה משנה, ונגמר הדיון. זה הכל. אבל כל זמן שהם נאחזים באלוהים, הוא אומר אלוהים שלי יותר גדול, שלי יותר גדול, אתם רבים. ואיך זה בלבוש הפנימי של המוחים שאין שלום כאן? אתה צריך לבדוק שתי מחשבות בתוכך שרבות. אתה חייב להבין את האינטרסים של המחשבה הזאת, חייב להבין את האינטרסים של המחשבה הזאת, וזה נקרא לעשות הסכם שלום. אתה חייב למצוא פתרון שייתן מענה לכל הצדדים. עד שלא כולם יהיו מרוצים, תמיד ימשיכו לריב. תמיד אחד יגיד, דפקו אותי. אבל, איך אמרת, כיפל ברזל? כן, בואי נדבר על זה. זה מאוד תקפי. זה פאסיב אגרסיב. זה כאילו אומר, אני נורא מסכן, אני רק בהתגוננות. אני לא עשיתי שום דבר, כל הזמן מתקיפים אותי. אוקיי. אין לי ברירה, אין לי להגן על עצמי. עכשיו תתרכזי משהו יפה. מה אמרת עכשיו, למה זה לא נכון, ומה אני משאל שלא? אוקיי. מה אמרת? תחזירו את מה שאומרת, אחר כך תראי למה זה לא נכון. אני אומרת שהכיפה הדבר זה, למרות שהיא נחשבת הגנתית, היא מאוד התקפית, כי היא משתירה את הצד שיצר את הכיפת מגן, כפת מגן קורבן. זה לא חשוב. יצר, מבצר את מעמדו כקורבן. ולכן הוא נאחז במקום הזה. והוא אף פעם לא יצא ממנו. וזה שלקח על עצמו כביכול את התפקיד ההתקפי, נתפס עכשיו כנורא שלילי. אבל לא בטוח שהוא השלילי. עכשיו תתרכזי משהו יפה. כן. תרכזי משהו יפה. מה את אמרת בעצם? מה היא אמרה? היא אמרה, אתה יודע, הישראלים, כשלוקחים את הכיפת מגן, מה השם של הפורמלי? ברזל? כיפת ברזל. הישראלים שלוקחים את הכיפת ברזל, זה כאילו כיפה, לא מספיק שאנחנו יודעים גם ברזל. מה, סתם כיפה? שיהיה בטוח שיש לך כיפה. מה, כובד, אתה מרגיש את הכיפה. עכשיו סתכלו. מה היא אומרת? היא אומרת, זה כמו היהודים, יצאו ממצרים, היו עבדים, שחררו אותם. אז עכשיו כל שנה הם נהיים עבדים עוד פעם. מנהלים, עושים, ואחר כך נחים, רואים איזה כיף. למה הם עושים כיף להם כל כך בליל הסדר? כי הם סימון נקות. אבל גם אז הם אוכלים מרור, הם לא מסוגלים להשתחרר, כאילו תרגיע, לא. שנייה. מה היא אמרה? היא אמרה שברגע שאתה שם כיפת ברזל, אתה בעצם אומר אמירה, אתה אומר, אני פה החף מפשע הזה, הוא הפושע. עכשיו, איפה אני משל אצל האדם? שהאדם אומר, שברגע שבן אדם נגיד משתמש בחשיבה חיובית, מה הוא בעצם אומר? אני הקורבן, אני חייב לברוח מזה. אני הקורבן, המחשבות האלה דופקות אותי, ולכן אני אתגונן, אני אברח מהם, אני אתגן על עצמי עם איזה חשיבה חיובית, אני אגן על עצמי עם אמונה באלוהים. כל פעם שירו עלי חץ, אמונה באלוהים. יורים עלי חץ, אמונה באלוהים, אוקיי? זה אני משל. וזה כמובן לא עובד, בסוף זה שובר אותך. עכשיו שנייה, עכשיו, תסתכלי משהו טוב.